עומר הילי לוי שירתה כמפקדת בכיפת ברזל בסדיר ובקבע לפני 4 חודשים, ובחנה כחולת סרטן בשלב מתקדם. מאותו הרגע החליטה עומר שהיא בוחרת בחיים ובאופטימיות, וריגשה אלפים בפוסט שכתבה בפייסבוק. שלום לעומר הילי לוי. שלום. את צעירה נורא, ואני מניחה שזו התמודדות קשה מנסו להילחם במחלה הזאת. כן, כנראה. ספרי לנו קצת מה עובר עלייך. טוב, אז לפני 4 חודשים בעצם סיפרו לי שאני חולה. זה היה יום די שחור מבחינתי. פתאום החיים שלך נקטעים ברגע. ואת לא יודעת כל כך מה המשמעויות, כאילו מה הולך להיות עכשיו, איך זה ייראה, יהיה לי קשה, יהיה לי קל, מה אני אצא בסופו של דבר. וזהו, והחלטתי, זה לא היה קל. התחלה הייתה די קשה, אבל החלטתי שאני לוקחת את הדברים הטובים מכל הדבר הזה, וזה הזמן שלי להשקיע בעצמי, אחרי כל כך הרבה שנים. כן, באמת כתבת פוסט שריגש אלפי אנשים ונשים, אולי תקריא לנו חלק ממנו. אני אשמח. רק שנייה. כן. טוב, אז חלק שהוא היה די משמעותי בפוסט מבחינתי, זה על הדברים שלמדתי בעצם. למדתי ליהנות מכל דקה ביום שלי. למדתי לאהוב את היקרים שלי ולומר להם את זה. למדתי מה זה שהלב נפתח. למדתי לכבד את עצמי ואת הגוף שלי. למדתי לא ללכת לישון ולומר למשפחה שלי שאני אוהבת אותם. למדתי לא להתעצל. למדתי שלמילים יש כוח ולאמונה הרבה יותר. הכרתי מקומות ועמותות ואנשים מדהימים שאני לא חושבת שבאיזשהו שלב בחיים שלי הייתי מכירה. ובחרתי לקחת את הדברים הטובים מכל הדבר הזה, כפי שאמרתי כבר. ואני לא מאמינה שאני רק בחצי הדרך ולמדתי כל כך הרבה. אז בטח מה יהיה בסוף. מדהים. מאיפה שואבים את הכוחות להישאר שמחים, אופטימיים, מלאי הכרת תודה, כמו שכתבת? זה יהיה שקר לומר שהכל כזה באור יפה וזה קל וזה, אבל זה לא. יש הרבה נקודות שבירה, אבל משתדלים לא ליפול למקומות הנמוכים האלה, ובשביל זה יש את המשפחה ששוטפת כל הזמן, והחברים שכל הזמן באים לבקר, זה מחזק. אבל זה גם עבודה עצמית. כן. להבין שזה אוקיי, החיים שלי בעולד, אבל לא להרבה זמן. אותו דבר כאילו גם לגבי השיער, והדברים שהייתי צריכה כאילו לדחות, אם אפשר לקרוא לזה ככה. וזהו. זה עבודה, הרבה עבודה עצמית. כן. עומר הילי לוי, את באמת בחורה מעוררת השראה. תודה רבה לך על השיחה הזאת, ונשלח לך מכאן רפואה שלמה. תודה רבה לכם. תודה רבה.